בסדר, נתחיל פרק ה. פרק ה, יש בו ציטוטים מרובים אמנם להבין עיקרו של עניין התוספת זה ריבוי ברכה בהעולמות על ידי מעשי האדם. ומהות העניין צורך העולמות לזה. חיים מוולוז'ין מדגיש פעמים רבות, הזכרנו גם בשעה ראשון, שכל העולמות עומדים על גבי הפעילות המעשים של האדם. המלאכים אין להם, לא יכולים לעשות פעולות. ולכן הפעולות של האדם הם הפועלות בכל העולמות כולם, ולזה יש בעמוד כ"ו, יכול להיות שראינו את זה, מן הסתם כבר קראנו עם זה, אבל עוד פעם, זה נקודה מאוד מאוד יסודית שמודגשת בנפש החיים. ולזאת, עמוד כ"ו, זה סוף, שער א', סוף פרק ז', לקראת סוף פרק ז', לא, אמצע פרק ז' בעצם. שער א', אמצע פרק ז'. ולזאת, לא לבדו, למי? לאדם, מחמת, אפילו משפט קודם, מחמת, הטעם שנתבר בפרק, מחמת שורש נשמתו, שהיא גבוהה ופנימית מהעולמות. מחמת שהוא כלול מכל העולמות, הכל אחד כמו שנתבהר. ולזאת, לא לבדו, לאדם, לישראל, ניתנה משפט הבחירה, להטות עצמו ואת העולמות לאיזה צד אשר יחפוץ. האדם גורם לכל העולמות כולם, מביא להם חיים לכל העולמות. וכל העולמות מצפים לפעילות של עם ישראל, מה עם ישראל יעשה, ועל פי, על פי הפעילות של עם ישראל, כך נידונים כל העולמות כולם. בעמוד למד דלת, פרק יוד, בשער א' פרק יוד. אמנם בדבר אחד יתרון גדול לאדם מהמלאכים, והוא העלאת והתקשרות העולמות והכוחות והאורות אחד בחברו, אשר זה אין בכוח כלל לשום מלאך, לקשר את כל העולמות, להשפיע ולקשר. והוא מטעם הנ"ל כי המלאך הוא בעצם כוח אחד פרטי לבד, שאין בו כלילות כל העולמות כולם, הוא לא יכול לכלול אותם. ואני מדלג על הסוגריים, ולכן אין בכוח ויכולת המלאך כלל להעלות ולקשר ולייחד כל העולם בעולם הנטוי על ראשיהם, כיוון שאינו כלול משותף מהם. וגם עליית עצמותו של המלאך וכו', ורק האדם לבד הוא המעלה והמקשר ומייחד את העולמות והאורות בכוח מעשיו, מחמת שהוא כלול מכולם. ואז גם המלאך משיג עלייה ותוספת קדושה על קדושתו, אשר בא בכוח מעשה האדם, מפני שגם הוא כלול באדם. כן. תחילת פרק י' בשער ראשון, זה הטעם שהמלאכים המקדישים משמי מרום ממתינים מלשלש קדושתם עד אחר שאנו משלשים קדושה למטה, אף שקדושתם למעלה מקדושתנו. לא שהם חולקים כבוד לישראל, אלא שאין בכוחם יכולתם כלל מצד עצמם לפתוח פיהם להקדיש ליוצרם עד עליית כל קדושת ישראל עליהם מלמטה. טוב, עוד דריכות גדולה, ונחזור לפרק ה'. עניין התוספת, פרק אצלנו, עניין התוספת וריבוי ברכה לעולמות על ידי מעשי האדם. אני שוב חוזר לשער ב', פרק ה'. הנה רזל אמרו ברכות, אני חמישה ברכי נפשי, כנגד מי אמרם דוד. חמש פעמים כתוב בתהילים, ברכי נפשי את השם. לא אמרם אלא כנגד הקדוש ברוך הוא וכנגד הנשמה. ופה מצטט את זה, מה הקדוש ברוך הוא, נקרא את, ביערה פה מצטט את כל המאמר כולו, מה הקדוש ברוך הוא רואה ואינו נראה, אף נשמה רואה ואינו נראית, ומה הקדוש ברוך הוא זנה את כל העולם, אף נשמה זנה את כל הגוף, מה הקדוש ברוך הוא טהור, אף נשמה טהורה, מה הקדוש ברוך הוא יושב בחדרי חדרים, אף נשמה יושבת בחדרי חדרים, יבוא מי שיש בחמישה דברים הללו, ישבח למי שיש בחמישה דברים הללו. עד כאן, זה לשון הגמרא. לתשומת לב,
בפסוק, איך כתוב, ברכי נפשי את השם, וחכמים מתרגמים את זה, בחמישה דברים שווה הנשמה. נשמה ונפש זה לא אותו דבר. נזמנו בשמונה פרקים, דיברנו על כך ששמה שנתת בי תאוריי, הנשמה לא מתחברת עם הגוף, הנפש מתחברת עם הגוף, הנפש מחיה את הגוף, ויפח באפה ונשמת חיים, ויהי האדם לנפש חיה. הקדוש ברוך הוא נופח נשמה, אבל האדם הוא נפש חיה. מי שמחיה את האדם זה הנפש ולא הנשמה. אז איך הנשמה מתחברת עם הנפש? על ידי הרוח. הרוח שמחברת. כשהרוח מחברת, אז הנשמה והנפש קרובים זה לזה. כשיש חלילה הפרדה, אז הנשמה למעלה, הנפש למטה, והרוח כאילו נמתחת. והנשמה מתרחקת מהנפש, הנפש מתרחקת מהנשמה. ענייננו זה לחבר בנפש לנשמה. אבל בכל אופן, פה חכמים אומרים, חמישה ברכי נפשי, לא אמרני אלא כנגד הקדוש ברוך הוא, כנגד הנשמה. מעלים את, את הביטוי ממשלי נשמה. מה הקדוש ברוך הוא, אני חוזר לדברי רב חיים מוולוז'ין, מה הקדוש ברוך הוא מלא כל העולם, אבל הנשמה מלאה כל הגוף. וכפי שראינו פה את הציטוט. רב הנה נראית ועוד כמה דברים. וכן אמרו בויקרא רבה, ובמדרש תהילים ובתיקונים, כמו שבראיה מאמנה, ואין מעץ חיים. אפשר לקרוא את ההגה שיש כאן, וגם הגה חשובה. ואם כן, המשילו רזל המשילו התחברותו התברך לעולמות, התחברות הנשמה להגוף. על פי דברי הגמרא בברכות, חזל אמרו, כמו שהנשמה מתחברת עם הגוף, ככה הקדוש ברוך הוא מתחבר עם העולם. שדרך אגב, מתי שמעתם את זה לראשונה? אולי מי שיכול להיזכר. הנשמה מתחברת עם הגוף, והקדוש ברוך הוא מתחבר עם העולם. זוכרים? תחילת שיעור א', כוזרי, כן? זוכרים את ה... זה, כוונתך רצויה, מעשך אינו רצוי, במקום כוונה ומעשה נשמה וגוף, והקדוש ברוך הוא והעולם. אז כבר שם נרמזנו קצת על, על הדבר הזה. אם כי חז"ל המשילו, כן, אל יטעה הרואה דבריהם, שהנמשל דומה למשל חס ושלום. זאת אומרת, אם פה כתוב, בחמישה דברים, הנשמה דומה לקדוש ברוך הוא. כנגד, לא אמר אלא הקדוש ברוך הוא, כנגד הנשמה. אז הנשמה שלנו זה הקדוש ברוך הוא. חס ושלום, אומר רב חיים, בשום פנים ואופן. אל יטעה חס ושלום, שהנמשל דומה למשל. זאת אומרת שהנשמה דומה לקדוש ברוך הוא, כי באמת אין ארוך ודמיון ביניהם בשום אופן. קם וארבע זוהר במקומות, ומקרא מלא ואל, מי תדמיון אל? וגם יש כעיני שכל לא יבין שאיך אפשר לקח דמיון מהנבראים על הבורא יתברך. זאת אומרת, אין כוונה לדמות את הנשמה לקדוש ברוך הוא, ולא המשילו זל עצמות הנשמה לעצמות הבורא יתברך. רק לדבר זה דימו, שאף שהנשמה היא כוח נברא מאיתו יתברך. זאת אומרת, הנשמה נבראה. עם כל זה, אי אפשר להשיג עצמותה, לכנות לה שום תואר ופעולה, אם לא מצד התחברותה לגוף, וכל שכן הבורא, שאין להשיגו מצד התחברותו לעולמות. אז זה פעולה דומה, אבל לא לומר שהנשמה דומה לקדוש ברוך הוא. כן, אז זה חשוב. כן. אם אני לא שמעתי? אז ככה, יש ביטוי כזה, חלק אלוקה ממעל, זה חלק אבל. קוטני זצ"ל היה לו סיפור על ישיבת מיר, שבישיבת מיר היו גאונים כאלה מבריקים, לא פעם אמרתי את זה, וכל אחד פתאום כיוון לתוספות, כיוון לריטווה, כיוון לרשב"א, כיוון לאיזה קושייה, תירוץ, והייתה זחת דעתו עליו. אז המשגיח הזה היה אומר לו, תראה, אתה לפעמים הרשב"א,
לפעמים הריטב"א, לפעמים, אבל הרשב"א, הוא היה כל הזמן רשב"א. הוא לא, אם אתם מבינים את החילוק, הוא לא היה לפעמים הרשב"א, הוא היה כל הזמן רשב"א. אז איך אומרים? לאט לך, על... אז הנשמה היא חלק אלוקא ממעל, אבל היא לא אלוקא. היא חלק אלוקא ממעל, אם יש משהו לדמות, אז זה כאילו איזה ניצוץ שהקדוש ברוך הוא נוטע בנו מתוך האוצר הגדול שיש, שיש לקדוש ברוך הוא, בתוך הקדוש ברוך הוא, אז הוא נותן לנו חלק קטן שנהנה ממנו מהנשמה, אבל הנשמה היא חלק. מה? אם זה נחשב? כוח נברא, בוודאי. הנשמה היא כוח נברא מאיתו, נכון. זו הגדרה מאוד חשובה, כדי לומר שהנשמה היא לא בורא, אלא נברא. ובורא זה רק הקדוש ברוך הוא הבורא. בורא זה הקדוש ברוך הוא. הוא בעצמו, אני חושב, כן, הוא הוסיף, כן. יש לך כאילו הוספות, תיקונים. וזהו שאמרו זל במסכת ראש השנה, אני חוזר לגוף הכתוב, ועבודה זרה בבריתה. כל הפרצופות מותרים, חוץ מפרצוף אדם. הוא מפרש את העם הדכתיב, לא תעשון איתי, לא תעשון אותי. לכן מצינו בזוהר, עיין שם. כל הפרצופות מותרים, חוץ מפרצוף אדם. אסור ליצור פנים של אדם. אז זה כבר מחלוקות, מה מותר ומה אסור. האם יש עוד דמויות של... דמויות שהיו במרכבה, וזה שהן דמויות אסורות ליצור, זה נוגע להלכות עבודה זרה, זה כמה תשובות של 70 אחרונים לראות מה מותר ומה אסור, ציורים על הדמות אריה, זה אחד מהדמויות של הקדוש ברוך הוא בספר יחזקאל, במעשה מרכבה, דמות אריה, פני אריה לאלה, ועל כל הפרוחות, איך הפרוחות, הפרוחות של פעם, היום יש פרוחות, זה, אבל מה היה מצויר על, שתי, על, הפרוח, על הפרוחת? מה? משהו באמצע זה כבר זה, ושני האריות עומדים ככה משני הצדדים, וזה, ויש קושיות, איך אפשר ליצור אריות על ארון הקודש במרכז בית הכנסת, להכניס פני אריה, שזה אחד מהצורות של מעשה מרכבה. אז הפוסקים למעשה מתירים, האיסור הגדול יותר הוא באמת פני, הוא באמת מראה אדם. דמות אדם זה האיסור הגדול יותר, ולכן יש מחמירים אפילו בתמונות, לא להצטלם, למרות שזה שטוח, זה לא בולט ולא שקוע, אז זה יותר קל, אבל יש דעה אחת שגם דמות אדם, אם היא לא בולטת, אסורה. אז זה הסיפור על הרב זצ"ל של שהיה נזהר מלהצטלם, ופעם בא מישהו וביקש לצלם אותו, אז הוא אמר לו שהוא לא, לא, הוא מבקש לצלם אותו, כי הוא מחמיר בזה לא להצטלם, אז היהודי הזה אמר לו, רבי, זה הפרנסה שלי, אני מצלם, אני מוכר את התמונות, ומזה אני מתפרנס. אז מיד הרב עמד, ישב, מה אתה רוצה, פה זאת, כל מה שאתה רוצה, צלם, פרנסה. זה... חילוק מהותי, אני אומר הרבה פעמים. במידות חסידות יש משקלים. במצווה, הווה זהיר במצווה קלה כבחמורה, שיהיה אתה יודע אם אתה נוסף למצוות. אתה לא, אין, אל תעשה שיקול, טוב, זה יותר חשוב מזה, אין דבר כזה. יש, עשה דוחה, לא תעשה, בסדר, זה כבר על פי כללים שהורונו חז"ל. אבל אין לך חשבונות במצווה, אין חוכמה ואין תבונה ואין יצא לנגד השם, כל מקום שחילו לשם אין חולקים כבוד לרב, אז מצווה בזהיר, מצווה קלה כבחמורה. אבל במידות חסידות יש משקלים, ואז המשקל בזה למשל, מה הוא? האם לנהוג במידת חסידות ולא להצטלם, להחמיר כמו דעת יחיד שלא להצטלם, או לנהוג במידת חסידות ולתת פרנסה ליהודי? איזה מידת חסידות גדולה יותר? והרב הכריע באופן הכי פשוט, מה זאת אומרת? ודאי שלתת פרנסה ליהודי זה הרבה יותר חשוב מאשר מידת חסידות, לא להצטלם. אז במידות חסידות אפשר לשקול זה כנגד זה, ואז מידת חסידות אחת דוחה את המידה השנייה, ולכן... זה לא אם אני נמצא לפניך או לא, זה לא סתם אני. שאלה גדולה על מצוות ועל דחיות.
יש תשובה, נסתה קצת, אבל בסדר, מה לעשות? תורה מתרחבת. יש תשובה של הנודע ביהודה על ניתוחי מתים. תשובה מאוד קשה מאוד. אז הנודע ביהודה אומר, ניתוחי מתים. למה? הרופאים רוצים לנתח מתים, מדוע? כי אומרים שאולי יצליחו ללמוד מזה, אם אדם מפטר, ילמדו מזה על מישהו ויוכלו לרפא אותו. אז אומר הנודע ביהודה, אדם שפתאום בשבת הכנס למחשבה, אולי עוד מעט תהיה פה איזה פצוע והוא יצטרך מים חמים. אז עכשיו אני מרתיח מים חמים בשבת, כי אולי יצטרך מישהו. הנודע ביהודה, אין גבול, זה לא יכול להיות. אם יש פצוע לפניך, תרתיח, אבל אז אני לא אספיק. זהו, אבל אתה לא יכול להרתיח מים בשבת, כי אולי יבוא פצוע. אז לנתח מת, לפי הנדבר, זה איסור דאורייתא, לנתח ניתוחי מתים, כדי שאולי תהיה לזה תועלת בהמשך, אז למה היום מנתחים? כי היום באמת זה לא אולי, זה מישהו שנפטר, שאנחנו יודעים, יש בוודאות עוד חולים כאלה, ואנחנו רוצים ללמוד איך לרפא את החולים האלה מתוכו. ואז היום זה כמעט כל הזמן חולה כזה מוטל לפניך. הנודע ביהודה אמרתי, רואה, אם חולה כזה ניצל לפניך, ואתה אומר, אני מנתח את פלוני כדי ללמוד, כדי לדעת איך לרפא את החולה הזה, זה מותר. ודאי, כי פיקוח עליו ודוחה הכל. עם מה? אתה שואל אם באבו כביר מה? באבו כביר לבד זה דברים בטלים, זה לא, אין שום צורך לנתח. זה הרופאים רוצים ללמוד, אבל זה לימוד שהוא, כמו שאמרתי, זה הנודע ביהודה. אז ילמדו בהזדמנויות אחרות, אבל לא בהזדמנויות שיש לנו ממילא צורך לנתח כדי ללמוד באמת מה הוא נפטר מפני שזה מגיפה למשל. אז אם נדע ממה הוא נפטר, נדע אולי לייצר את הנסיוב שיוכל לרפא את המגיפה הזאת. אז המגיפה לפנינו, כן. כן, פרסנו קצת, אבל איך הגענו לכל זה? האם להדר במצווה? כן, לא, שם הצלם נמצא לפניו, אז זה השיקול הוא מאוד מאוד חד וחלק, ואני מוותר על ההידור הזה כדי לעשות הידור אחר, אבל שם אני לא נמצא לפניך, ואפילו אם כן, אז מחשבה, זה לא... אדם צריך לחיות ולקיים את המצוות כמו שהוא רוצה לקיים אותם. ובזאת השם, הקדוש ברוך הוא יזכה אותו לעשות גם חסדים עם העני. אז אם אדם אומר, אני אמנה, אני לא אקנה, אצלנו במשפחה זה תמיד הדוגמה זה, אני לא אקנה גבינה צהובה. גבינה צהובה זה מוצר יקר. בישיבה נותנים גבינה צהובה לפעמים? מה? כן? כמעט ולא. מדי פעם יש. נו, זה סימן ש... סימן טוב שהישיבה קונה גבינה צהובה, כי באמת, אז נאמר, עד היום אנחנו לא קונים גבינה צהובה. לא, אנחנו מסיבת אחות, האמת זה מלא שומן, אז איך המגיל שלנו, איך... אל תלמדו. אבל כאילו זה דגם, סתם דוגמה, שאני אמנע מלקנות גבינה צהובה, אני אחסוך קצת כדי שלא אבזבז את הכסף, ויהיה לי כסף לעשות צדקה יותר. זה כן, זה חשבון. אבל ההכרח לא יגונה. להימנע ממותרות, כן אפשר, זה נכון. כן, אז זהו שאמרו עזל, לא תעשו ניסים, כל הפרצופות מותרים, הרחבתי קצת יותר. כן, ובראשית רבה, כתיב, אנחנו נזכור מה הנושא שלנו. הנושא הוא ההתברכות, ברוך אתה השם, ההתברכות של הקדוש ברוך הוא בעולם שלנו. ההתגלות, התוספת, ההתברכות. ובראשית רבה אמרו, כי יש אדם שעמלו בחוכמה, אמר רבי יהודה, גדול כוחן של נביאים, שמדמים צורה ליוצרה, שנאמר וישמע כל אדם בין אולי. אמר רבי יהודה, ספר ראית לאנקר יאוכן, מחבר יתיר מן דין, יש לנו פסוק אחר שהוא יותר מבואר, שנאמר, ועל דמות, הכיסא דמות כמראה אדם. בדרשת חוכמת אדם תאיר פניו, אמר רבי יהודה גדול כוחם של נביאים שמדמים דמות גבורה של מעלה לצורת אדם, עין שאנחנו מקהלת, תראו איזה בקיאות יש לרב חיים וולוז'ין במדרשים, שופך זוהר, מדרשים ממש בלי אינטרנט ובלי גוגל ובלי לחשוב פעמיים, הוא יודע איפה, בדיוק איפה כתובים, כמה פעמים כתובים מדרשים האלה.
ולכאורה יפלא, כי אל מי תדמיון? מה זה? אל מי תדמיון? הוא אומר, גדול כוכב של לוויים שמדמים צורה ליוצרה, מדמים צורה ליוצרה, זאת אומרת, מדמים אדם לקדוש ברוך הוא. אמנם העניין, כמו שכתבתי לעיל, שכל השגתנו כביכול רק מצד התחברותו, התברך לעולמות. על זה דיברנו בעריכות, אנחנו מתארים את הקדוש ברוך הוא לפי מה שהוא מתחבר עם העולמות ועם כל אחד ואחד מתחבר לפי דרגתו. אז הזכרתי את הדרגה של נער אלישע, שככה שמתעני הנער, והוא רואה את המלאכים בדמות רכב אש וסוס אש, כל ההר מלא רכב אש, הזכרתי את הדוגמה הזאת. הוא רואה לפי מדרגתו, אלישע ראה אחרת. הוא לא ראה רכב אש וסוס אש, כי הנער זה הייתה מדרגתו, לפי זה הוא ראה. ואם כן, או לשגתנו, אם מצד התחברותו, יתברך לעולמות. אז יש כינויים שזה ברור, אם כתוב רחום וחנון וערך אפיים, רב חסד, זה באמת, כל זה מצד ההופעה שלו בעולם. מצד ההופעה, התחברות, במקום להגיד התחברותו, יתברך לעולמות, הופעתו של הקדוש ברוך הוא בעולם. וסדר, מצב העולמות והכוחות כולם, העליונים ותחתונים יחד בכלל מסודרים כביכול בכל פרטיהם כתבנית קומת אדם. בסידור כל פרקי איבריו וגידיו בכל פרטי העניינים שבו והתאחדותם אחד בחברו שהוא כוללם יחד בתוכו כל הכוחות בעולמות כמו שנתבר לאל בשער א'. שיעור קומה. והוא עניין שיעור קומה נזכר בדברי במדרשים. שיעור קומה. גדול כוחם של לוויים שמדמים צורה ליוצרה. יש יש ספרים שציירו, בעיקר ספרי נסתר, שציירו דמות אדם, ועל כל איבר הצמידו את ה... כינוי העליון שלו. כתר, חוכמה, בינה, אחר כך חסד בימין, גבורה בשמאל, חסד, גבורה, תפארת, וזה. כל כאילו תיארו איברים. ולרב יוצל באגרות יוצא מאוד מאוד חריף נגד, מה זה חריף? שאם גדולים כתבו, אבל מתרגמים את זה לא נכון. מתרגמים את זה לא נכון. חלילה לחשוב שכל עברי האדם, כולם מבין. עברי האדם הם כעין גדול כוחם של לוויים שמדמים צורה ליוצרה. זאת אומרת, עברי האדם, יש בהם כעין איברים של מעלה. איברים דמלכה. לקדוש ברוך יש איברים? אין לו גוף ואין לו דמות הגוף. אז מה זה איברים? אנחנו מציירים את, את הכוחות שלנו בצורה של אדם, כי זה קל לנו להבין. אבל חלילה לומר, הנה, עכשיו אני כבר מבין איך הקדוש ברוך הוא נראה, אני יכול לצלם אותו אפילו. הוא נראה אדם עם זה, וכל אותו דבר כמונו. אין לו גוף, אין לו דמות הגוף, מה תראה, מה נראה? הוא לא נראה כלום. אלא בשבילנו אנחנו מצמידים כאילו את התיאור הזה. אז זה מה ש... כן, שהוא מדמה כל איבר לכוח, כן? נכון, מזה הזהירות הגדולה. אז אני רק אומר, יש ספרי קבלה שמציירים את דמות אדם. ומה שפה הוא אומר פה, שיעור קומה. שיעור קומה נזכר בדבריהם במדרשים, במדרש, מדרשים. ויברא אלוקים, וכתב שם, אני קורא בפסקה הבאה, וכתב שם שזה רמז הכתוב, זה כתוב, ויברא אלוקים את האדם מצלמו, וצלם אלוקים ברא אותו. והיינו בראש שער הצלם, או שער ציור העולמות, אביע, צילות, בריאה, יצירה, עשייה, שער. כן. סאטים או לגל או לגל?
זה הרבה יותר קרוב לגליה, ומחברים אותו עם הסאטים. וכדי שנבין איך החיבור, אז בגליה מדמים צורה ליוצרה. זה בהתגלות כבר. אבל זה בגליה, זה לא בסאטים. בסאטים הוא אינסוף והכל. אלא בהתגלות שלו, אנחנו כאילו מחלקים את האיברים, כי בהתגלות גדול כוכב של לוי. כן. וזה שרמז הכתוב, העברה אלוקים את האדם בצלמו וצלם אלוקים, היינו בראשית ברא צלם, ועצמותו יתברך מתפשט ומסתתר בתוך כולם וממלאם, והוא נשמת עד ילהון, כביכול עניין הנשמה מתפשטת ומסתתרת בגוף האדם, לכן הורשנו לתארו יתברך על זה האופן. יש פה, לא זוכר אם זה בשער א', איפה הוא כותב את זה? אני שנייה אחת. הוא מדבר על באחד המקומות, ואני לא זוכר איפה הוא אומר את זה. הוא מחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה וראשית. מחדש בטובו, זה נוגע לכאן, אבל אני לא זוכר אם זה אני חושב שזה במאמר. בשער הראשון, אבל אני לא רוצה אותו כרגע. אבל נגיד את זה בעל פה, מה שהוא אומר. רב חיים מוולוז'ין שואל שאלה. המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה וראשית. מה זאת אומרת? מה, כל יום הוא נולד מחדש? יש סיפור ש... רב חיים מבריסק, חקר חקירה. האם כשאדם קונה קניין, האם זה אומר שהוא גמר, עשה את הקניין וגמר את הקניין, זה והקניין נגמר, או שכל רגע ורגע הקניין מתחדש? אז הבדיחה אומרת שהיה שם מישהו שראה אותו, אמר לו, מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב. אבל כל רגע ורגע אתה מתחתן. כי הקניין הוא כל רגע ורגע מתחדש, אז מזל טוב, מזל טוב, כן. אז על דבר דומה, על אותו, הרב חיים שואל, המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה וראשית, זאת אומרת, כל יום הוא מחדש, מה כל יום מזל טוב מחדש על בריאת העולם? אז הוא מסביר שלא, אבל טוב, אני צריך למצוא את זה, לא זוכר איפה זה, לא... אני חושב לסוף, לא במאמר, לא בשער ראשון, אבל לא משנה. אז הוא מסביר, וזה נוגע לעניין שלנו כאן. מסביר רב חיים מוולוז'ין, שהקדוש ברוך הוא מקיים כל רגע ורגע את העולמות. הוא לא בורא את העולמות, אבל השטה עלי כפיך. הקדוש ברוך הוא ברא את העולמות והוא מחזיק אותם. והחזקה היא כל רגע ורגע. מחדש בטובו בכל יום תמיד, ממשיך להחזיק את העולמות. כי ברגע שהקדוש ברוך הוא יסיר את כפיו מהעולם, אז מה יקרה? הכל בשנייה אחת נגוז, אין כלום. רק להבין, היום רואים את זה בחור שחור. לא מזמן היה תיאור של איזה גילו במחקים גדולים חור שחור מאוד גדול. אם אתם יודעים מה זה חור שחור? חור שחור זה מסה דחוסה פי, אני לא יודע, מיליונים מהדחיסות של הארץ. והמסה הזאת, יש לה כוח שואב, שהיא שואבת הכל. זאת אומרת, אם כדור הארץ היה מתקרב לחור שחור, המחקרים אומרים שהוא היה נהיה בגודל של כדור טניס. זאת אומרת, קחו את כל העולם, תקבצו אותו לכדור טניס. הלחץ שם הוא
לחץ אדיר. ולכן זה גם שואב אליו את כל העצמים. אז לא מזמן היה איזה תיאור שחור שחור בלה כוכב. זאת אומרת, כוכב התקרב איכשהו לחור שחור, הוא נעלם, פשוט נעלם. מה זה נעלם? טוב, תגידו, זה הפרות של פרעה, שבע שיבולים, שבע פרות עולות בקנה אחד, שהפרות היו פשוט חור שחור, אז הם בלו הפרות הרזות, היו חור שחור, אז בלו את הפרות השמנות. טוב, אפשר. אבל זה מושג, זה משהו מופלא מאוד, שיש במציאות דבר כזה, שכמו שאמרתי, מין מבנה חומר, שהחומר בדחיסות, שוב, זה פי מיליונים מהחומר שלנו, כמו שאמרתי, עד כדי כך שכדור הארץ נהיה בגודל של כדור טניס. אז, אבל למה הזכרתי את כל זה? כן, אז אם הכדור מסתלק, אז לא אמרתי שאת כל העולם אפשר לסלק ברגע אחד, אם מקרבים אותו לחור שחור כזה, אז העולם נגוז. אז זה לא פלא שהקדוש ברוך הוא יכול לגרום פשוט, בשנייה, העולם נעלם, אין כלום. למדנו עד כמה הכל דמיון, יש לנו המון דברים בדמיון, נותן מכה, כואב לי, קצת כואב, לא נורא, אבל... נתתי מכה, נתקלתי במשהו. החומר הוא שקר באמת. כשחברים, אלמה דשיקרה, זה אלמה דשיקרה. לא כדי לומר, אם כן, נכון שאתה מחר למות, הכל באלמה דשיקרה, לא. זה כדי לתת לנו פרופורציות על עולם האמת. שעולם האמת הוא עולם אחר, שונה לגמרי, מרומם מאוד, ולא לא עולם דמיוני, כמו שיש לנו היום בדמיון. בכל אופן, אז מסביר את זה רב חיים וולוז'י, שזה המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה וראשית, אולי זה בהמשך השאר פה אפילו. אכילה או שתייה, מה שיש לנו טובים. טוב, לא, או שנגיע לזה או ש... ממה? לא שמעתי איפה? עמוד ב'. עמוד ב', בתחילת שער א'? מה? טוב, תודה. איך הגעת לזה? סתם. מהמפתח, טוב. כן. הנה, נקרא את הזה, כי אחר כך נחזור לעמוד קוף זין שלנו. אבל הוא התברך שמו. בעת בריאת העולמות כולם בראה והמציאם, יש מאין. בכוחו הבלתי תכלית. זה ממש בתחילת למנחם, אני אומר, תחילת פרק ב', בשעה הראשון פרק ב'. אם כן, מאז כל יום וכל רגע ממש, כל כוח מציאותם וסדרם וקיומם, תלוי רק במה שהוא התברך שהוא משפיע בהם ברצונו, התברך כל רגע, כוח ושפעת אור חדש. ואילו היה הוא התברך מסלק מהם כוח השפעתו אף רגע אחת, כרגע עם כולם לאפס בתור, זה מה שאמרתי, ברגע שהקדוש ברוך הוא הסיר. כמו שיסדון שקל הגדולה מחדש בטובו בכל יום תמיד עשה וראשית, היינו תמיד ממש, כל איזה רגע. והייתה לעושה הורים גדולים, שלא אמר עשה, אלא עושה הורים גדולים. ואף שאין בהגה, אף שאין חידוש מכר לעין, אמנם, טוב, זה בעריכות. אלוקים בעל הכוחות, נחזור אלינו. אומר זה, ועצמותו התברך, נחזור לעמוד קוף זין. מתפשט ומסתתר בתוך כולם וממלאם, והוא נשבת הדילון, כביכול כעניין שמה מתפשט ומסתתרת בגוף אדם, לכן הורשנו לתארו התברך על זה האופן. כלומר, הקדוש ברוך הוא מופיע בתוך כולם. איך הוא מופיע? עצם ההחזקה נותנת לו הופעה בתוך כל החומר הזה שנקרא עולם. ואנחנו כולנו מושפעים ומוארים מאורו למעשה, כן. וזה עניין, עכשיו נקרא רק את ההגה, וזה עניין... עצמותו, לא הבנתי מה אתה שואל? עצמותו התברך, מתפשט ומסתתר בתוך כולם. כלומר, הוא לא מופיע, הוא מופיע בחיים שלנו. החיים שלנו זה התפשטות. של העצמות שלו, אבל זה לא עצמותו. עצמותו היא מעל, מעל, מעל.
אבל הוא מופיע דרך זה. הם מתבטאים בלשון, ראיתי את השם יושב על כיסא רב ונישא ושולף מלאים את ההיכל. שרפים עומדים ממעלו. ראיתי את השם יושב על כיסא רב ונישא. השם יושב, מלוך כל הארץ כבודו, מלוך כל העולם כבודו, אז הוא יושב על כיסא, איזה כיסא? איזה כיסא? עוד פעם, השמיים כיסי, והארץ, אדום רגלי, אם כן, הקדוש ברוך הוא יושב בשמיים, והרגליים יורדות עד הארץ. זה הפירוש. השמיים כיסאי, והארץ עד הרגליים. תיזהרו לא להתקל ברגליים של הקדוש ברוך הוא. כי יכול לשים לנו רגל וניפול. אז חלילה. זה לא. אז הגדול, זה הנביאים מדמים צורה ליוצרה. אנחנו יושבים על כיסא, אז הקדוש ברוך הוא יושב. נו, מה תגיד שהוא עומד? הנבואות, סגנון הנבואה זה בסגנון שמותאם להופעה שלו כאן. למה זה גדול? כי כך אחרת לא היה לנו, לא היה לנו שום תפיסה, שום אחיזה. הנביאים מתארים ונשארים בדברי אמת. הם לא מורידים את דמותו של הקדוש ברוך הוא, זה הכוונה. הם לא, בדרך כלל, תיאור כזה הוא ירידה של הקדוש ברוך הוא. הם לא מורידים את כבודו. כן, אז עצמותו מתפשטת, מסתתר בתוך כולם, הוא ממלאה, הוא נשמת הדילון, לכן הורשנו לתארו על הזה, ונסיים רק בהגה, רק אני רוצה להרחיב יותר, זה עניין כל התארים הנזכרים בתורה עליו יתברך, עין, יד, רגל, עין השם אל יראב, כן, היד השם תקצר, רגל, איפה כתוב רגל על הקדוש ברוך הוא? הארץ אדום רגליו, נכון. וכי יוצא, הכל מצד התחברותו התברך לעולמות, שהם מסודרים על זה הסדר בכל אלו האיברים, והם שמות עצמיים להכוחות והעולמות, לא מושאלים. זאת אומרת, יש כוחות עליונים. אנחנו, עכשיו, להבין, סיבה ומסובב, אני חוזר עוד פעם על התיאור של מישהו שהולך, אתם מכירים אותו בוודאי, מישהו שהולך כזה עקום, כפוף, עם ידיים, אז החבר שלו פה, יש לו שאומר, מה קרה? הוא אומר, לא, כלום, הייתי אצל החיית. אז החיית תפר לי, אז מה קרה? הוא אומר, הוא תפר לי חליפה. אבל החליפה פה לא אמר, בצווארון זה לא עמד ישר, הוא אומר, תחזיק את הצוואר ככה. היד הייתה קצת ארוכה, אז הוא אמר, קצרה, אז הוא אמר לי, טוב, תכניס את היד. היד השנייה הייתה ארוכה, אז הוא אמר לי, תכניס את היד ככה. אז ככה אני הולך, כדי שהחליפה תתאים לי. אז החבר שלו אומר לו, וואלה, באמת חיית אומן שאתה יכול לתפור לך חליפה. סיבה הוא מסובב. כשאנחנו מתארים את השמות של הקדוש ברוך הוא, יד השם, כל זה, יש כוחות שונים, שהכוחות האלה אצל הקדוש ברוך הוא הם הם לא גוף ולא דמות הגוף, אבל יש כוחות שונים. כשהכוחות האלה באים אלינו, אנחנו מתארים אותם בצורת יד. היד השם תקצר, זה לא שיש לו ידיים כמו שלנו. אנחנו רואים, ביד שלנו יש הופעה של היד שלו. היד שלו זה לא, זה הופעה של היד שלו. ולכן מותר לנו להשתמש בשמות האלה כדי לתאר, כן. רבי חיים אומר באחת ההקדמות שלו, בהקדמה לשמירת הלשון, אני חושב, שכשם שיש רמ"ח איברים ושס"ה גידים של האדם, כך יש רמ"ח איברים ושס"ה גידים רוחניים. עכשיו, הוא לא מעלה את זה לקדוש ברוך הוא, אבל לנו זה מבואר. יש בעצם דמות אדם, יש דמות רוחנית שהיא לא בדמיון הזה, אבל זו דמות רוחנית שהיא מלאת כוחות. כשהכוחות האלה נבראים בצורת אדם, נעשה אדם בצלמנו כדמותינו. מה זה בצלמנו? ניתן לו את כל המרכיבים שיש בכוחות הרוחניים.
ואז פתאום יש יד מופיעה, זה מקביל ליד הרוחנית שנמצאת למעלה. והאיברים האלה מותאמים למצוות, רמח איברים שעשה גידים, מותאמים למצוות, כל מצווה כאילו יש לה את השיעור קומה שלה, את התיאור שלה. כן, אבל זה לא בגלל, זה לא מתחיל מאיתנו, זה מתחיל ממנו, מאיברים רוחניים גדולים שיש. ואנחנו בהתממשות אומרים שאלה האיברים שלנו. אז רק עוד את הפסקה הבאה, וגם הרמב״ם זל כתב במורה, שכל זה העולם בכללו נקרא שיעור קומה, והעריך להמשיל כלל חלקי העולם לחלקי עברי האדם וכל ענייניו שבו, ושהוא יתברך הוא נשמת העולם כי עניין השמה לגוף האדם אין שם, ודבריו זל ראויים למי שהמרם, חיים יפולות משבח את הרמב״ם, צריך לתת לו קומפלימנט, להמשיל כלל, אם כן, האדם נקרא עולם קטן, והעולם נקרא אדם גדול, שכן מבואר בזוהר תודות, כן, ומדבריו נשמע שגורה בפי רזל, שהאדם הוא יקונין ודיוקן מלכו של עולם, התברך שמו. כמו שאמרו לו, תלי נבלתו, כי קללת אלוהים תלוי. תני אמר רבי מאיר, משל למה הדבר, משלום משל למה, שני אחים תאומים, אחד מינו הוא מלך, ואחד יצא לליסטיות. צבא המלך, ותלו, תלו את הליסטים, כל הרואה אותו אומר, המלך תלוי. כי הוא דומה מאוד למלך, ופרש רש"י, אף אדם עשוי בדיוקנו של מקום. בשמות, מכה איש ומת, מות יומת. משל לאדם שכיפח יקוני של מלך. אמר, מלך לא קראת, לא יודע מה זה ההמשך. וכן, שכל מי שהוא נוגע ביקונין שלי, הוא עבד, כך אם הרג אדם נפש, כאילו מעביר מהיקונין של מלך. רוצה לומר זה שסיים הסבב הדקה, כי בצלם אלוקים עשה את האדם. כן, אז האדם בעצם נברא באמת בצלמו עם איברים, אבל לא לחשוב חלילה שהאיברים האלה שייכים לקדוש ברוך הוא. טוב, עוד לא, אנחנו באמצע עניינים, העניין, אבל בעזרת השם נשלים.